בעזרת השם, נתחיל לראות היום תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה ממתת. הרבנו קרא לתורה הזאת, לשמש שם אוהל בהם, והוא כחתן יוצא מחופתו. והרבנו מתחיל את התורה, אומר, כי קודם הבריאה היה אור הקדוש ברוך הוא אין סוף. ורצה הקדוש ברוך הוא שיתגלה מלכותו, ואין מלך בלא עם, והוא צריך לברוא בני אדם, שיקבלו עול מלכותו. והתגלות מלכותו אי אפשר להשיג אלא על ידי המידות, שעל ידי המידות משיגים אלוקותו, ויודעים שיש אדון ומושל ומנהיג, וצמצם את האור אין סוף לצדדים, ונשאר החלל הפנוי, ובתוך החלל הפנוי ברא עולמות, והן הן מידותיו, והלב הוא הצייר של המידות, היינו החוכמה שבלב, כמו שכתוב, הוא בלב כל חכם וכולי. ועיקר היצירה הייתה בחוכמה, כמו שכתוב, כולם בחוכמה עשיתה. נמצא שהלב הוא הצייר, כמו שכתוב, צור לבבי. ואית יצירה, ויש יצירה לתו, ויש יצירה לביש. כמו שאמרו חכמנו, זכרונם לברכה, ויצר את האדם, ויצר בשתי יהודים, שני יצרים, יצר טוב ויצר רע. היינו מחשבות טובות הם יצר טוב, ומחשבות רעות הם יצר רע. כי עיקר היצרים הם המחשבות והחוכמות שבלב. הבנו מתחיל את התורה למעשה ביסוד מאוד מאוד עמוק, שהוא למעשה ההתחלה של כל הקבלה של רבנו הארי. בספר הגדול של רבנו הארי, שנקרא עץ חיים, אז רבנו הארי מתחיל את העץ חיים בפעולה הראשונה שאנחנו יודעים שיש בבריאה, וזה צמצום האור לצדדים ויצירת מציאות החלל הפנוי. וכמו שרבנו אומר פה, וכל העולמות נבראו בתוך החלל הפנוי. והעיקר הזה היה בעצם להתגלות מלכותו ובשביל העבודה ושל הבחירה. עכשיו קצת נתבונן בעומקם של הדברים, כי בוודאי שהדברים הם מאוד מאוד עמוקים, בפרט שזה שורש כל הבריאה. בדרך כלל שלומדים, אז ההסתכלות הראשונה היא קצת הנדסית. רואים פה איזה חלל שהתפנה, אבל בוודאי שזה לא כך הדברים. יכול להיות שיש גם מציאות כזאת, אבל זה נקרא חיצוניות הפעולות או חיצוניות ההבנה. ההבנה העמוקה שנוצר מציאות רוחנית בבריאה, ובתוך המציאות הזאת כולנו נבראנו. בעצם כל הבריאה נבראה בתוך המציאות הזאת שנקראת החלל הפנוי ונקודת האמצע של החלל הפנוי. מה שאנחנו יכולים להתבונן בנקודה הזאת ששייך לנו, זה שיש פה, מובא בספרים הקדושים, שיש פה יסוד מאוד מאוד עמוק בעצם בכל המציאות שלנו. המציאות שלנו היא שאנחנו לעולם חסרים. החסרון שאנחנו מרגישים זה בעצם החסרון של החלל הפנוי. כי החלל פנוי מאלוקותו, פירוש הדבר, האלוקות זה החיות שלנו, ועכשיו אנחנו חסרים בחיות הזאת. ולמעשה כל יסוד הבריאה והמציאות שלנו זה על יסוד החסרון הזה. כאשר אנחנו, ברגע שאנחנו חסרים, מיד אנחנו מתגעגעים, אנחנו כוספים להשלים את החסרון הזה. נראה דוגמה לדבר כדרך משל, אבל זה משל אמיתי, זה לראות את זה בעולם, במציאות הגשמית שלנו. במציאות הגשמית, החסרון, עיקר העבודה שלנו כמובן זה להשלים את החסרון הנפשי והרוחני. אבל גם בבחינת הגוף, אנחנו גם כן נמצאים בתוך זה, כי כל הבריאה נמצאת בכלל הזה. כי זו הפעולה הראשונה של הבריאה, לכן היא מקיפה את הכל. במציאות הגשמית, כגון בעניין האכילה. זאת אומרת, אנחנו אוכלים, כי אנחנו לא יכולים להתקיים בלי אוכל, ואנחנו מרגישים רעב. ברגע שאנחנו רעבים, בדרך כלל, אם אין איזו סיבה מיוחדת, מה שנעשה, נתארגן על איזו ארוחה טובה. ואם אנחנו מאוד רעבים, אז נעשה ארוחה לפי הרעב. ככה נעמול ונשקיע בארוחה. ונניח שהיינו רעבים מאוד, ועשינו סעודה מאוד טובה, ובעצם ברגע שאכלנו, השלמנו את החסרון של האכילה. כמה זמן זה תופס, החסרון, ההשלמה הזאת? שש שעות. בוא נגיד שזה היה משהו מיוחד, אולי 7-8 שעות, אבל לא יותר. שוב פעם חוזרים למציאות של החסרון של הרעב. מדוע? מדוע זה כך?
מכיוון שככה השם ברא את הבריאה. החסרון שאנחנו נמצאים בו לעולם מתחדש, החסרון הזה. כמובן שעיקר העבודה, המציאות וההתייחסות שלנו, זה דווקא לעניין של החסרון הנפשי והרוחני. זאת אומרת, אנחנו נמצאים בעולם הזה במצב של חסרון, ואנחנו חייבים להשלים את החסרון הזה, כי אנחנו לא יכולים להתקיים במציאות החסרון. האדם, ברגע שאדם אין לו דרך להשלים את החסרון, מיד הוא נכנס למצוקה נפשית. אדם מרגיש צער מאוד מאוד גדול. לכן חז"ל אומרים ששעמום, שזה בעצם אי השלמת החסרון, שאדם משועמם, זה סכנה של שיגעון. חז"ל אומרים שעמום מוביל לשיגעון. אחד האיסורים הכי גדולים שאדם יכול לעבור בעולם, זה אם יכניס אותו לחדר סגור, שקט לגמרי, אף אחד לא מדבר איתו, אף אחד לא מתייחס אליו, הוא לא שומע קולות, הוא לא רואה שום דבר, נותנים לו אוכל, לא מחסירים לו, שלא ימות ברעב. יש לו מה שהוא רוצה לאכול. מה יקרה לו מבחינת הנפשית? זה סכנה עצומה מבחינה נפשית. כי ברגע שאין שום בעצם איזשהו משהו שאדם מקבל, מיד הוא נכנס למצוקה מאוד מאוד גדולה מהדבר הזה. היסוד הזה זה למעשה, זה היסוד הראשון של הבריאה. לכן כל הבריאה היא חסרה. כל המציאות של הבריאה היא חסרה. לכאורה, מה הסיבה? מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא כך ברא ליסוד הזה? אז רבנו אומר, הכל זה בעצם בשביל העבודה ושל הבחירה. זה מה שיצר את הבחירה, למעשה זה המציאות הזאת של המציאות של החסרון. אבל יש בזה דרגות. כמו שהרב דסר כותב בספר מכתב אליהו, שעניין הבחירה זה סולם מוצב ארצה וראשו בשמיים. זאת אומרת, אנחנו כל פעם בעצם משנים את נקודת הבחירה שלנו. למשל, אדם שמתקרב, אז יש לו אולי ניסיון אם שמור שבת או לא. אבל מי ששומר כבר כמה שנים שבת, זה בכלל לא ניסיון בשבילו השבת. זה פשוט לא שהוא צריך לשמור שבת. זה דוגמה לשינוי במדרגת הבחירה. יש כעיקרון, בכללות, באופן כללי, יש בזה הרבה מדרגות פרטיות, אבל בכללות יש מדרגת הבחירה שהייתה בגן עדן, לאדם הראשון, ועדיין יש את המדרגה של הבחירה הזאת, כי גם למלאכים יש איזושהי בחינה של בחירה, כמובן שונה מאוד במהותה מהבחירה שלנו, וגם לנשמות בגן עדן, יש איזו בחינה של בחירה, אבל העיקר, המציאות של הבחירה זה בעולם הזה. ומה ההבדל? מה ההבדל בעצם? בעבודה? בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא ברא בשביל הבחירה, זה נקרא מרכבה שלמה. מרכבה זה נקרא המעביר את ההשפעה מלמעלה אלינו. המרכבה שבקדושה זה לקבל את החיות דרך הקדושה, שזה כמובן על ידי תורה, מצוות, מעשים טובים, תפילה. שאדם עוסק בזה, הוא מקבל חיות. אנחנו רואים שאדם יכול לקבל למשל מלימוד התורה חיות עצומה מלימוד התורה, תפילה וכן הלאה. אדם עוסק במצוות חסד, אז המצווה תחיה אותו, תהיה לו חיות ושמחה עצומה. אבל אם זה היה האפשרות היחידה לקבל חיות, לא היה לנו בחירה, כי בהכרח היינו עוסקים בעבודת השם. לכן הקדוש ברוך הוא ברא מרכבה. זאת אומרת, זה לעומת זה עשה אלוקים. המושג מרכבה, שזה מובא בקבלה ובחסידות, הכוונה סדר הרכבת ההשפעה להשפיע אלינו. אז כנגד המרכבה שבקדושה, הוא ברא, זה לעומת זה עשה אלוקים, עשה את המרכבה של הטומאה. כי אחרת לא הייתה לנו בחירה. ומה, מה, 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 איפה נקודת הבחירה? באה מרכבת הטומאה ואומרת לנו בעצם, גם אני יכולה לתת לכם חיות. אתם צריכים חיות, נכון? ואתם, יש בורא לעולם? נכון. יש עוד בורא. זה גם אני יכולה לתת את ההשפעות, וזה מה שחז"ל קוראים שתי רשויות. המושג הזה, שתי רשויות, זה בעצם שתי שורשים ושתי דרכים לקבל חיות. אחת זה, כמו שאמרנו, זה מצד הקדושה, אחד זה מהצד השני, מצד הטומאה. אילו לא היה חיות בצד של הטומאה, אילו לא היה שם חיות, לא היה לנו ניסיון בבחירה. לכן חייב להיות שיש שם חיות. המקובלים מסבירים מהי החיות שיש שם. לכאורה וכי בורא עולם יש לו חיות, אבל מה לצד השני שיהיה לו חיות? מאיפה יש לו חיות? אז כותב הבעל לשם שבו בהחלמה, הוא כותב, הקדוש ברוך הוא השאיל
לסיטרא אחרא חיות כדי להעמיד אותנו בניסיון. והעבודה שלנו זה לברר שגם אני, גם החיות שבאה משם, זה באמת רק, אין עוד מלבדו, זה רק בא ממנו. למה לא לקבל את החיות משם? כי הקדוש ברוך הוא אמר לנו שלא לקבל. בגלל זה אנחנו לא מקבלים את החיות משם. הקדוש ברוך הוא אמר שזה אסור. אם הקדוש ברוך הוא ירצה להתיר את זה, הוא יכול להתיר את זה. מן הסתם, יש מדרש שאומר למה החזיר נקרא חזיר, כי עתיד הקדוש ברוך הוא להחזיר אותו ליתרו. כשהקדוש ברוך הוא יגיד לנו שזה מותר, אז זה מותר הדבר הזה. היום, לכאורה, יש פה שאלה עמוקה. אם כל החיות, ואנחנו יודעים שכל החיות, גם משמה, זה רק ממנו בעצם, אז בעצם למה שלא נלך לקבל את החיות ממנו, ונגיד, בורא עולם, אין עוד מלבדך. אז צריך לדעת, אנחנו לא יכולים לעשות את זה כי התורה אסרה לנו את הדבר הזה. אבל בעומק הדבר, להבין בעומק הדבר למה באמת אסור לנו, כי אם אדם יקבל חיות מהצד השני, בבחירה, הכוונה, זה שיש עכשיו מלחמות ואונס, זה לא, לא על זה אנחנו אומרים, אנחנו מכוונים, כאשר זה בא מבחירה. אדם אומר, אני הולך לבחור משם את החיות, ואני אגיד, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. גם שאני אקבל משם את החיות. אז צריך לדעת, אי אפשר לעשות את זה. למה? כי כוח היצרה להטעות אותנו הוא כל כך גדול, שאפילו אם נלך עם כוונה, אנחנו נטעה בזה. זה סוד הדבר הזה, כתוב בזוהר הקדוש שזו הייתה הטעות של אדם הראשון, שהוא חשב שהוא יכול לקדש גם את המקומות, והוא לא תיאר לעצמו כמה כוח יש ליצרה להטעות את האדם. לכן הנקודה של הבחירה שלנו בעצם, זה מה שרבנו אומר, בין הטוב ובין הרע, זה נעשה בגלל מציאות החלל הפנוי, ומציאות החלל הפנוי זה מציאות החסרון, שאנחנו חייבים, לבקש חיות, אנחנו חייבים לחפש ולעמול על החיות, רק הבחירה היא מאיפה לקבל את החיות. האם אנחנו מקבלים את זה מצד הקדושה, או מהצד השני. ופה יש בעצם מלחמה מאוד קשה. לכאורה, גם צריך להבין מדוע המלחמה היא כל כך קשה. אם אמרנו את זה, פשוט אפשר להבין את כל מה שאמרנו, זה לא דברים שקשים להבין, מקסימום קצת נעמיק, נרחיב, נתבונן בזה עוד, ואז אנחנו נגיד, נו, בסדר, אז אנחנו בוחרים רק את הקדוש ברוך הוא. אם זה הניסיון שלנו, אנחנו בוחרים רק את הקדוש ברוך הוא. אבל רבנו אומר פה, ועיקר העבודה זה העבודה שבלב. כשאנחנו אומרים שאנחנו רוצים רק לבחור את הקדוש ברוך הוא, זה דבר גדול מאוד, אבל זה עדיין רחוק מאוד מהמקום שאנחנו צריכים להגיע. מדוע? כי כמו שאמרנו כמה וכמה פעמים, יסוד מאוד, למעשה כמעט כל היסוד של העבודה שלנו, זה שיש מוח ויש לב. ואם אנחנו יודעים דבר במוח, עדיין זה לא מה שאנחנו יודעים אותו בלב. כי הלב יכול להתנגד מאוד לידיעת המוח. זה הפירוד והעבודה הכי קשה בעולם זה להעביר את הידיעה שיש לנו במוח ללב שלנו. למעשה הדרך הארוכה ביותר שיש בעולם זה בין המוח ללב. וזה נקרא, יש צינורות, כמובן רוחניים, יש צינורות שמשפיעים את הידיעה במוח אל הלב, והצינורות האלה נקראים צינורות הדעת. זה היסוד של המושג דעת. חוכמה זה כוח במחשבה, בינה זה כוח במחשבה, דעת זה הכוח להעביר את מה שאנחנו חושבים אל הלב. לכן עיקר התיקון בעולם זה תיקון הדעת. וככל שאנחנו מנקים את הצינורות של הדעת, אז מה שאנחנו יודעים אנחנו גם מרגישים. אבל זה העבודה שלנו. מאיפה נמשך הקושי הגדול? כי אנחנו רואים זה קושי מאוד מאוד גדול. האדם יודע, הוא למד, הוא קרא, לא רק זה, הוא כתב מאמר שלם, הוא מסר שיחה וכולם התפעלו. כמה צריך להיזהר לא לכעוס. שהכעס זה מידה מאוד מאוד מגונה, מאוד מורידה את האדם, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. אדם יכול, כל אחד יכול להכין בכמה שעות מאמר שלם, כמה זה לא טוב לכעוס. וכולנו יודעים שנעבוד על זה, נשפר את המאמר הזה ונמסור 1,000 שיחות על המאמר הזה, ויכול להיות שרבע שעה אחרי זה, והוא רחום מחפר אבון, מי שעכשיו ידבר אלינו שלא לפי כבודנו, ואנחנו יכולים להתמלט בכל הכעסים שבעולם. וככה זה למעשה בכל המידות, בכל התאוות,
אף על פי שאנחנו יודעים את האמת, כל העבודה שלנו, כל החיים זה וידעת היום, ושימו לב, הפסוק אומר, דייקה וידעת, כי זה העניין של הדעת, והשיבות האלה בבך. צריכים לדעת מה האמת, מה הטוב ומה הרע, מה האמת ומה השקר, אבל להשיב את זה ללב, זה העבודה שלנו של כל החיים. אם אנחנו נתבונן למעשה בנקודה הזאת, מאיפה מתחיל הקושי שלנו? בעצם, עד כמה שאנחנו יכולים להתבודד. מאיפה מתחיל הקושי שלנו כל כך ההשבה אל הלב? מדוע זה כל כך קשה להשיב אל הלב? אדם למד מדאורייתא ולא תתורו, אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, גודל המעלה של שמירת עיניים, הוא למד את זה עכשיו 3 שעות עם חברותה שלו, פשט רמז דרס סוד, הוא יוצא לרחוב ופתאום מלחמה אטומית מתעצמת לשמור את העיניים. למה זה כל כך קשה? מאיפה זה נמשך הקושי הזה? אז למעשה, זה כל העניין של חטא אדם הראשון. כי איפה אדם הראשון חטא, במה שאנחנו יודעים, במה הוא חטא? בעץ הדעת טוב ורע. למעשה, ברגע שאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע, הוא יצר את כל המסכים בין המוח לבין הלב. שם זה הסיפור בעצם, ממה שאנחנו יודעים בפשט, משם הוא מתחיל. כי באמת יש לו התחלה יותר קדומה, אבל זה כבר בפנימיות ובסוד. אבל משם למעשה מתחיל כל העבודה שלנו, כי עכשיו אנחנו יודעים טוב, ואנחנו גם יודעים רע. זה מעורבב בתוכנו. מה העבודה שלנו? להפוך את עץ הדעת למה? מה העבודה שלנו? איך? דעת טוב. עץ הדעת טוב. שניכם מה שאמרתם זה כתוב בספרים, הרבה בספרים הקדושים. אבל ראיתי חידוש נפלא מאוד של רבי צדוק הכהן מלובלין. הוא אומר דבר נפלא מאוד. הוא אומר שכשאדם הראשון, לפני שהוא חטא, הוא היה צריך אילו הוא לא היה חוטא, הוא היה מבטל את החלק הרע שבעץ הדעת, והיה עץ הדעת טוב. זה היה בעצם העבודה שלו, של אדם הראשון. הוא אומר, אבל אחרי שהוא חטא, זה כבר לא עץ הדעת טוב, אלא איזה עץ? עץ הדעת טוב מאוד. אומר שברגע שאדם עולה ממקום החטא, אחרי שהוא חווה את הרע, ועכשיו הוא חוזר אל הטוב, מעלתו יותר גדולה. ואז הופכים את עץ הדעת לעץ הדעת טוב, עץ הדעת טוב מאוד. ועץ הדעת טוב מאוד, זה העניין של התשובה, הוא כותב את זה, זדונות מתהפכים להיות זכויות. ואז זה לא היה יכול להיות אם אדם הראשון לא היה חוטא. והאם זה היה צריך להיות או לא היה צריך להיות, זה כמו שקצת דיברנו בעבר, שאלות גדולות מאוד הדבר הזה. אבל רק אני אגיד לכם שזה מאוד מעניין. יש לרבנו הארי הקדוש, יש ספר, יש כמה ספרים של פירוש החומש. אחד מהם זה נקרא ליקוטי תורה. בליקוטי תורה, הוא ממש מתחיל את זה, את הליקוטי תורה בפרשת בראשית, הוא אומר ככה, הוא אומר בלשון הזאת, אחרי שהקדוש ברוך הוא ציווה את אדם הראשון מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, בהכרח ובאונס אדם הראשון יאכל ממנו, ואם תשאל למה, נורא עלילה על בני אדם. ככה כתב רבנו הארי הקדוש. על כל פנים, היסוד של הבחירה זה למעשה, זה המציאות של החסרון. עכשיו, אם נתבונן עוד קצת בעומק של הדברים, מה הסיבה בכלל שיש לנו פיתוי לקבל את זה מהצד השני? ברוך השם, אנחנו יודעים את האמת. אנחנו יודעים, אנחנו אומרים, בורא עולם, אין עוד מלבדך. למה אחרי שאנחנו יודעים את זה, מה יוצר בעצם את הקושי לקבל את זה? הקושי זה שהחסרון הכי גדול שיש לנו, זה בעצם החסרון של החיות ושל התענוג. מה השאיל הקדוש ברוך הוא ליצר הרע? מה בעצם הוא השאיל לו? הוא השאיל לו ניצוצות ואורות של חיות ושל תענוג, וחיות ותענוג לא פשוט, זה לא כל כך פשוט לברר את זה. ואחרי שהאדם חוויה מצד היצר הרע, קשה מאוד מאוד להיפרד מהמקום הזה. זאת אומרת, זה בעצם עומד על נקודת התענוג. נקודת התענוג, כמו שאמרנו קודם בשם הלשם, שוודאי שהתענוג שגם מקבלים משם זה תענוג אלוקי. אבל אם מקבלים את זה משם, בהכרח נוצר בתוך האדם שמקבל בחינה שנקראת שתי רשויות. הוא חושב,
הוא מרגיש שבאמת מישהו אחר מחיה אותו. זאת אומרת, אי אפשר לקבל חיות משם בדרך בחירה. יש אונס, יש בחינות של אונס. אבל ברגע שיש בחירה, אדם לא יכול לקבל משם החיות ולהגיד, בורא עולם, זה הכל שלך. הוא בהכרח ייפול לבחינה שנקראת שתי רשויות. בהכרח הוא נופל לבחינה הזאת. סקרנות אז... מביאה אותנו לשם? מה? סקרנות מביאה אותנו לשם? יש כמה בחינות. יש כמה בחינות. אם נספיק נדבר, קצת, נדבר על זה, כי זה צריך להיכנס פה באמת. הרי כל השאלה, למה האדם הראשון בכלל זה? משם זה מתחיל כל הנקודה הזאת. עכשיו בוא נתבונן בחיות הזאת, בתענוג, בעצם בעוד רובד. מה בעצם החיות והתענוג, ולמה המלחמה שלנו היא כל כך קשה? ראינו פה, רבנו אמר, בתחילה היה הכל מלא אור אינסוף, והקדוש ברוך הוא צמצם. בספרי המקובלים כתוב שיש פה נקודה מאוד מאוד עמוקה במה שכתוב בתחילה הכל היה מלא אור אין סוף. למעשה היה שלב בבריאה, במציאות הבריאה, שהיה לנו את כל החיות של הקדוש ברוך הוא בשלמות. לא היה חסר שום דבר, היה לנו מציאות שלמה. מה אנחנו יודעים על המקום הזה, מה אנחנו יכולים, אחרי שאנחנו כבר בצמצום גדול ובהסתרה גדולה, מה אנחנו כן יודעים היה שם? היה שם שמחה גדולה, היה מנוחה ושלוות הנפש מאוד גדולה, היה הרגשה של תענוג מאוד גדולה, היה גם כבוד והערכה גדולה מאוד לכל נשמה. כל נשמה קיבלה שלמות של הערכה של הכבוד, היה אהבה גדולה מאוד לכל נשמה. כאשר היה הצמצום, כל זה נחסר מאיתנו. מכיוון שהיה לנו את זה, וזה נחסר מאיתנו, מה בעצם זה גרם? שאנחנו מתגעגעים וכוספים מאוד למציאות הזאת. כמו שאנחנו יכולים להכיר מעולמנו, שאם אדם לא חווה חוויה מסוימת, הוא לא מתגעגע אליה, כי הוא מעולם לא חווה אותה. אבל אם אדם חווה חוויה מסוימת, ועכשיו זה נחסר ממנו, אז יש לו מלחמה מאוד קשה עם הדבר הזה. לכן שורש, בעצם השורש של המציאות של החסרון וההתמודדות שלנו זה שחווינו וזה נחסר מאיתנו. וכמו שפעם הזכרנו, אמרנו בדרך משל, יש הגיע, אני לא יודע, צריך לבדוק אם זה סיפור אמיתי, אבל ככה זה הגיע לאוזניי, שלפני 3 חודשים הגיע לתל אביב, עוגה שוויצרית, שמי שאכל אותה, אומר, על זה נאמר, עין לא ראתה זולתך אלוקים. סיפור אמיתי. מה? סיפור אמיתי. אפשר בתוך העוגה להכניס בגימטריות, רק בדרך של גימטריה. אפשר להכניס הרבה רמזים בעוגה. אז ברגע שאדם, עכשיו ככה, בוא נתבונן כמה מצבים. יש יהודי שאפילו לא שמע שהעוגה הזאת הגיעה. הוא לא יודע בכלל מה העוגה הזאת. כשהוא לא יודע, הוא מתגעגע לעוגה, בכלל לא יודע שיש משהו להתגעגע. אין לו שום ידיעה מזה. זה מצב אחד. מצב שני, אדם שמע לעוגה הזאת. מישהו שאכל, גם היה כאן זה כתבה בעיתון ובתקשורת, דיברו על זה, זה מרוב החידוש שיש בעוגה הזאת, היה שיחות בתקשורת, הוא לא אכל אותה, אבל הוא שמע אנשים שמאוד מתפעלים מהדבר הזה. מה קורה אצלו? יש לו איזשהו רצון לטעום את זה, אבל זה לא בוער בו. למה זה לא בוער בו? כי הוא לא אכל את העוגה הלכה למעשה. הוא רק שמע שיש כזה דבר. זה מצב ב', מצב ג' זה מישהו שאכל את העוגה. עכשיו זה לא פשוט לאכול את העוגה הזאת, זה קשה, יש תור מאוד ארוך, זה לפעמים אפשר, צריך לחכות שבועיים עד שמגיעים לפי התור. אבל מי שאכל את העוגה, ועכשיו אין לו את האפשרות לאכול את העוגה, אנחנו כולנו מבינים כמה הכיסופים שלו והרצון שלו להוגה הרבה הרבה יותר גדול. הכיסופים הרבה יותר גדולים. ויכול להיות שהוא יגיע למצב שהוא ילחם בכל כוחו להגיע למצב שהוא יוכל עוד פעם לאכול את ההוגה. כי זה לא נשכח ממנו. וגם אם אמרו לו שיש ספק על הכשרות, הוא שומר כשרות. אבל יש בזה ספק, בדרך כלל מה הוא יעשה? הרבה פלפולים הלכתיים שבעצם... אין כל כך בעיה, זה קודם כל זה ספק שיש בזה משהו לא טוב. וגם אם יש בזה משהו טוב,
זה מדרבנן, זה ספקה דרבנן, ספקה דרבנן, אפשר לעשות לכולה. אפשר להתפלפל הרבה בנושאים של ההלכתיים האלה, והכל זה כדי להתיר את הדבר הזה. הדוגמה, המשל, זה לגלות, הרי ככל שחוויית העוגה יותר גדולה, יותר עוצמתית בנפש, הגעגוע גם יהיה הרבה יותר גדול. ואין געגוע לנשמה היהודית כמו הגעגוע לחזור למקום של האחדות עם האור אין סוף. זה כל המקום הכי הכי עמוק והכי פנימי בתוכנו, זה החסרון הזה והגעגוע לחסרון הזה. ולפעמים זה יכול להוציא את האדם אפילו משיווי משקל נפשי מרוב שהוא מתגעגע. ואז לפעמים קורה מצב שפתאום יורד מסך, לא מקבלים את זה. לא מקבלים את זה מהקדושה. ואז על זה נאמר, מה יעשה הנער? מה יעשה הנער ולא יחטא? הוא חייב לקבל, הוא מחפש בכל כוחותיו את המקור של החיות הזאת. זה התבוננות בעצם קצת יותר להבין את העניין של החסרון הזה, של החיות הזאת. אם נסתכל היום במצב, כי אנחנו נמצאים בדור שנקרא עקבתא דמשיחא. עקבתא דמשיחא למעשה, מהרבה בחינות, לא מכל הבחינות, אבל מהרבה בחינות, זה המסכים הכי גדולים מהמקום הזה. בדורות הקודמים, כשאנחנו אומרים ירידת הדורות, כוונת, אחד הסיבות העמוקות לעניין של ירידת הדורות, זה עוד מסך בהתרחקות מהאור הזה. ואז אנחנו מגיעים למצב שאנחנו מרגישים את החסרון הזה בתוכנו. לכן תשימו לב שהיום כל העולם מדבר על החסרון. כל המציאות בעצם זה בעצם לדבר על החסרון. מצד אחד יש את התאוות הגשמיות של העולם הזה שהן נותנות איזה פיצוי כלשהו לחסרון הזה. אבל באמת, באמת בעומק הדבר יש דברים יותר עמוקים מהתאווה. וזה שאדם מרגיש שלא מעריכים אותו, לא אוהבים אותו, לא מכבדים אותו, לא מתייחסים אליו. המצוקות בנקודה הזאת הן הרבה יותר גדולות. מדוע? כי למעלה היה לנו את הכל. לכל נשמה היה את השלמות של הערכה, השלמות של הכבוד, השלמות של וכל מה שאנחנו מרגישים חסר, למעלה זה היה. ולכן המלחמה היא באמת מאוד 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 קשה, שזה הסיבה גם של שיגעון של הדור הזה. הדור הזה הוא בבחינת שיגעון, לא בבחינה בגלל שהוא משוגע מצד עצמו. מה שגורם לתוהו ובוהו ולחריפות של הדברים זה עוצמת הרגשה של החסרון. לכן אנחנו, הנשמות, כל אחד כמובן לפי המהלך הפרטי שלו, מנסים אותו, הוא מתנסה בתוך המציאות הזאת, ובעצם הנשמה צועקת, אני צריכה את החסרון שלי. ברגע שיורד מסך מצד הקדושה, אז אדם הולך לחפש את זה במקומות אחרים. למעשה, על פי המציאות הטבעית, על פי המציאות הטבעית, לא היינו אמורים, בכלל אף אחד לא היה אמור לחזור בתשובה בדור הזה. צריך לדעת, זה הכי לא טבעי לחזור בתשובה בדור הזה. מדוע? כי בצד הקדושה יש הסתרות מאוד גדולות, מהצד השני הכל פתוח, זה יום היריד נקרא, והכל, יש מבצעים של סוף העונה, הכל בהנחה, יש מקומות אפילו שאומרים לך, בוא, לשלם לך, רק תבוא ללסות, והכל פתוח. לכן, בטבע לא היה יכול להיות שבן אדם יחזור בתשובה בדור הזה. מצד אחד הסתרה עצומה, מצד אחד הכל פתוח. התשובה של הדור שלנו, צריך לדעת, זה נס. זה נס יציאת מצרים. אז כי איך אדם חוזר בתשובה, באמת איך אדם חוזר בתשובה בדור שלנו? נותנים לו ניצוץ של האור הגנוז. האור הגנוז, מה זה האור הגנוז? זה האור אינסוף, זה השלמות להיות עם הקדוש ברוך הוא. נותנים לה, בתוך הלב של האדם, נותנים לו ניצוץ אחד. יהודי, ברגע שהוא מקבל את זה, מיד הוא נזכר. עד שהוא לא מקבל את זה, אז הוא יכול להיות בשכחה, זה מה שקורה. אז יש שכחה, לא יודעים בכלל. לכן רוב הדור זה נקרא תינוקות שנשבו. אבל ברגע שנותנים לאדם ניצוץ אחד, מיד האדם נזכר. נזכר בכל האמת, הנשמה היהודית זוכרת. ואז היא מוכנה
לעבור את כל מה שהיא עוברת בעולם הזה, ובלבד שנזכה לחזור למקום הזה. כי זה העיקר, זה עיקר הרצון והכיסופים שלנו, זה לחזור בעצם למקום הזה. הרבנו אומר שההתגלות מלכותו זה היה על ידי החלל הפנוי. מה הכוונה התגלות מלכותו על ידי החלל הפנוי? הבחירה הזאת, הבחירה שאנחנו נמצאים והמלחמה שאנחנו מתמודדים, למעשה ברגע שאדם מתמודד, והעיקים, ברגע שאדם מתמודד, לא ברגע שאדם מצליח, ברגע שאדם מתמודד, הוא למעשה בהתמודדות הוא מגלה את מלכות השם. זה החידוש של המציאות של העולם, שאנחנו מגלים את המלכות של השם במקום חדש לגמרי. זה גם לא יש מדרגה של עבודה ולגלות מלכות השם בגן עדן. יש כזה דבר. גם בגן עדן יש עבודה. זה לא זה פתרנו. כמובן שזה עבודה אחרת לגמרי, באור אחר לגמרי, בתענוג אחר לגמרי, באין את היצר הרע המגושם של העולם הזה. אבל יש בחינה של עבודה גם במדרגה של הגן עדן, ויש קבלת מלכות של השם גם בגן עדן. אבל עיקר החידוש של הבריאה זה שמגלים את מלכותו דווקא פה, בעולם הזה, שהיצר הרע בא בכל הפיתויים ואומר, בוא תגלה את המלכות שלי. בוא, אני אמלוך עליך. גם לי יש ממלכה, גם לי יש חיות, גם לי יש מה לתת לך. ושאדם נלחם בזה, זה גילוי של מלכות השם במקום אחר לגמרי, במקום חדש לגמרי, וזה מה שרבנו אומר, זה היא תכלית הבריאה. תכלית הבריאה זה דווקא שעובר על האדם מה שעובר והוא נלחם. הנקודה הזאת, מה שאמרנו, שהעיקר זה, אז המלחמה. זה, נשים לב, זה דיוק חשוב מאוד. לא עיקר, העיקר זה הניצחון, העיקר זה המלחמה. זה לבסה כתוב בזוהר הקדוש. מן איו דזוכה לברתא דמלכה, מי זה שזוכה לבת המלך? בת המלך זה בעצם, הבת מלך זה השראת השכינה לאדם. זה השלמות הזאת. אז הזוהר אומר, מי זוכה לבת המלך? מי שאוחז את כלי המלחמה בידיו. שימו לב, שהזוהר אומר, העיקר זה לאחוז את כלי המלחמה, העיקר זה להילחם. אם אתה תצליח או לא תצליח, זה כבר חשבונות של הקדוש ברוך הוא. אבל העיקר שאנחנו נלחמים, נלחמים לצד הטוב, ואז בזכות זה אדם זוכה להשיג את הבת מלך. כמו שאמרנו, הבת מלך זה בעצם השראת השכינה על האדם. למעשה, את כל זה רבנו אומר בכמה שורות בסיפור הראשון, בסיפורי מעשיות. כי רבנו מתחיל את הסיפור, מעשה במלך אחד שהיו לו שישה בנים ובת, והבת הייתה חשובה בעיניו מאוד, והיה מחבבה מאוד, והיה משעשע אימא מאוד. פעם אחד התוועד איתה באיזה יום, ונסע ברוגז אליה, ונזרק מפיו הדיבור שלא טוב ייקח אותך. והיא נעלמה. הפעם הראשונה שהשני למלכות פגש אותה, זה היה בארמון שלה לא טוב. מי זה הבת מלך? הבת מלך זה הנקודה הפנימית בתוכנו. זה נקרא, בלשון המקובלים, זה נקרא כוח הנוקבה שבתוכנו. זה כוח הבת שבתוכנו, כי לכל אדם יש כוח הבת. כאשר מהו כוח הבת בעצם? כוח הבת שבתוכנו זה הצורך והרצון לקבל חיות ותענוג. זה נקרא הבת שבתוכנו. כאשר הבת מלך הייתה בארמון המלך, לא היה לה שום מקום שלא טוב. היא קיבלה את החיות מאבא שלה. היה משעשע אימה מאוד. לכאורה, אם היינו מדייקים בלשון שלנו, איך הבן היה צריך להגיד את זה? משתעשע. כן. אבל רבנו אמר משעשע אימה. למה רבנו אומר משעשע? אז רבנו אומר סוד מאוד גדול. כי למעלה יש בחינה שנקרא שין עין נאורים עליונים. ויש שין עין נאורים עליונים, ויש שין עין נאורים תחתונים. שניהם נמצאים במקום מאוד מאוד גבוה. אבל זה סוד האור של התענוג, השין עין. לכן רבנו אמר דווקא בלשון הזאת. היה משעשע אימה מאוד, היה הנשמה קיבלה את כל החיות. זה הבת מלך שבתוכנו, קיבלה את כל החיות. ופעם אחת התוועד איתה באיזה יום, ונסע ברוגז עליה, ונזרק מפיו הדיבור שלא טוב ייקח אותך. בוא נדייק בדברי רבנו. נלמד את רבנו כמו שלומדים גמרא עם רש"י. מדייקים כל מילה. היא עשתה משהו בשביל להרגיז את אבא שלה? לפי מה שרבנו אומר. ופעם אחת התוועד איתה באיזה יום, ונסע ברוגז עליה, והיא לא עשתה שום דבר. אלא זה גזירת עליון. שהלא טוב ייקח אותך. את מה הלא טוב לקח? את הבת מלך. מה הכוונה את הבת מלך? את נקודת הנוקבה, אותו מציאות פנימית שבתוכנו, שצריכה חיות ותענוג, הלא טוב לקח. זה לחוות עכשיו את מציאות הלא טוב. השני למלכות זה בחינת השכל שבתוכנו,
זה כוח הדעת שבתוכנו, זה ללכת לחפש איך מוצאים את הבת של, שלנו בעצמנו מהארמון של הלא טוב, להחזיר אותה הביתה, להחזיר אותה בעצם לאבא. לכן, והצדיק, זה בעצם הוא זה שמסייע לנו. לכן שני בגימטריה, רבי נחמן, זה 360. זה קרפס, זה רבי נחמן, זה הסוד של הירידה של האדם לעולם, שבכוח השכל, החוכמה והדעת, נחפש איך להוציא את הבת מלך, איך להוציא את הנקודת הנקובה שבתוכנו, שצריכה חיות ותענוג, איך להוציא אותה מהארמון הלא טוב ולהחזיר אותה בחזרה לארמון. ואיך הוציאה לא סיפר? למה הוא לא סיפר? למה רבינו משאיר אותנו במתח, עד ביאת משיח? כי כל אחד יש לו את הדרך הפרטית והמיוחדת שלו. איך להוציא את הבת מלך? אין דרך, יש יסודות כלליים בוודאי, אבל לכל אחד יש את הדרך הפרטית והמיוחדת שלו, איך הוא מוציא את הבת מלך מהארמון. ואז למעשה כל המעבר הזה, שזה המעבר שאנחנו עוברים בעולם הזה, זאת אומרת, זה המלחמה, זה הצער, זה הסתרת פנים, זה הכישלון, וזה התשובה, וכל מה שעובר עלינו, הכל מתהפך להיות עץ הדעת טוב מאוד. זה העיקר, בעצם השכר, החידוש של הבריאה, זה עצם העבודה שאנחנו עוברים את המקום הזה. עכשיו נתבונן בכל המהלך הזה, בהיבט שרצינו לדבר על זה בפסח, רק שלא לא, לא הזדמן הנקודה הזאת, אבל זה שייך מאוד לנקודה הזאת. בפסח ידוע שהיה בית מקדש, אחד הדברים החשובים ביותר זה היה קורבן פסח. קורבן פסח זה מאוד מעניין שהרמב״ם בספר המצוות וגם במשנה תורה הוא מונה 16 מצוות דאורייתא בקורבן פסח. אין שום קורבן שיש עליו כל כך הרבה מצוות דאורייתא. קורבן פסח זה הקורבן שיש עליו הכי הרבה. מתוך התרי"ג מצוות יש 16 מצוות דאורייתא שקשורות לקורבן פסח. רק מריבוי המצוות שיש בזה אנחנו לומדים קצת את גודל המעלה של הקורבן הזה. הקורבן במקור בעצם, למה בעצם הקדוש ברוך הוא ציווה על עם ישראל להקריב קורבן פסח? בסיבות שאנחנו יודעים, תמיד יש גם סודות, אבל מה שאנחנו יודעים. העבודה זרה של המצרים זה היה התלה. וכתוב בזוהר הקדוש שהם, מכיוון שהם היו עובדים עבודה זרה לתלה, לכן הם שלטו בכל העולם. כאן צריך קצת להסביר מה זה העניין של בכלל, באופן כללי, מה זה עבודה זרה. אבל לכאורה זה נראה בעינינו דבר הכי מטופש בעולם, זה עניין של עבודה זרה. אבל קצת דיברנו זה בעבר, שעבודה זרה זה בכלל לא דבר טיפשי. זה חוכמה מאוד מאוד עמוקה. שחז"ל עזרו לנו בזה שהם הסתירו את זה, בזה שהם ביטלו את היצרה של עבודה זרה, הם גרמו להסתרת כל החוכמה הזאת. אבל מה היסוד של החוכמה של העבודה זרה? היסוד של החוכמה של העבודה זרה זה שיש כוחות רוחניים שעל ידי צורות או מעשים שעושים בעולם הזה ממשיכים השפעות מהכוחות הרוחניים האלה. ואחד המקורות, יש כמה מקורות לזה, לכוחות האלה. אחד המקורות זה ה-12 מזלות שיש בשמיים. 12 מזלות שיש בשמיים זה למעשה 12 קבוצות של כוכבים שיש בשמיים, והשמש במשך השנה עושה סיבוב על כל ה-12. וכל קבוצת כוכבים היא עוברת על פניה 30 יום. כי סך הכל, 30 יום וקצת, אנחנו לא מדייקים על השעות. אבל אם המהלך של השמש בשנה זה 365 יום ו-6 שעות, לפי דעה אחת, היא כמעט מדויקת. מה הדעה השנייה? מה? מה הדעה השנייה? כמה דקות פחות. כשעושים חשבונות של קידוש החודש, של התקופות, זה מאוד משמעותי, אבל באופן כללי, זה יוצא שבערך השמש נע, אם יש 12 מזלות, זה חגורה. והשמש נע למעשה במעגל פנימי, כאשר אנחנו מכדור הארץ רואים במשך כל חודש רקע אחר לתנועת השמש. לכאורה, מתי אפשר לראות את זה? ביום אי אפשר לראות את זה, כי לא רואים כוכבים ביום. נכון? אז מתי רואים את זה? מה? בשעתיים שלפני הזריחה
ושעה אחרי השקיעה. אפשר לראות את הקבוצת כוכבים שהשמש נע על פניה. ה-12 כוכבים שנקראו 12 המזלות, הם למעשה, מי שידע את זה, כתוב בזוהר הקדוש בכמה מקומות, מי שידע את זה היה עושה פעולות בעולם הזה, פעולות של עשייה בעולם הזה, זה גם צורות וגם עוד קצת דברים שכתוב בזוהר הקדוש, ואז היה מקבל את השפע של המזל, את השפע של הכוכבים האלה, ומי שידע את סוד התלה, העבודה של התלה, הוא שולט על כל העולם, כי זה עיקר השפע. לכן התלה זה המזל של איזה חודש? חודש ניסן. זה של חודש ניסן. והקדוש ברוך הוא, מה המצווה הראשונה שהקדוש ברוך הוא ציווה את עם ישראל כעם? אתם יודעים? זה המצווה הרביעית במניין התרי"ג מצוות. בחומש בראשית יש שלוש מצוות. פרו ורבו, ברית מילה ואיסור חליית גיד הנשה. זה השלוש מצוות היחידות שיש מדאורייתא בזה. חומש בראשית, בחומש שמות, בפרשת בו, המצווה הראשונה שהקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל, החודש הזה, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. זה קידוש החודש. למה העניין של קידוש החודש? כי למעשה היסוד של הכל, כדי לבטל את גודל היצרה של עבודה זרה, שיש בעניין השינוי של החודשים, מיד הצטווינו לקדש את החודשים. מה זה העניין? מה זה הפנימיות של קידוש החודש? שאנחנו אומרים, בתוכן הפנימי של קידוש החודש, אנחנו אומרים לבורא עולם, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, יש פה שפע גדול מאוד, אבל אתה הוא הבעלים של השפע. אנחנו ממליכים אותו על השפע הזה, וזה בעצם היה כל השיחה בין משה לפרו, זה היה על הנקודה הזאת. כי משה, פרו טען לפני משה, לא שמענו כאלה דברים. זה דעות של צעירים, זה כל מיני כפירות, כל מיני רעיונות של הדור החדש, פרו אומר את זה למשה. אין כזה דבר. מה הוא טען לפניו משה? אומר פרו, המצרים ופרו והחרטומים היו חכמים הכי גדולים בעולם בידיעה של איך להמשיך את השפע הזה. פרו אומר למשה רבנו, מי השם אשר ישמע בקולו? מה בעצם משה רבנו טען לפרו? משה רבנו טען לפרו, אתה מומחה גדול בהמשכת כל ההשפעות האלה, ובמיוחד מזל תלה שהוא ראש המזלות וראש ההשפעות. אתה מומחה מאוד גדול, נכון, דורות. קיבלת מבית אבי אבא, קיבלת מסורת של דורות, ואתה שולט על כל העולם. אני בא להגיד לך דבר חדש. אומר לו, מה אתה רוצה לחדש לי בזה? נכון שיש את כל ההשפעות האלה. אני בא לגלות לך שעל כל ההשפעות האלה יש מלך. ופרו אומר, לא שמענו כאלה דברים. מי השם אשר ישמע בקולו? כתוב במדרש, שהוא חיפש בספרים עם איזה מקור לדעות האלה, החדשניות של משה רבנו, איפה שמענו כזה דבר. העשר מכות זה ללמד את משה רבנו שיש מלך על כל המערכת הזאת. כל המערכת שאתה מבין, שאתה יכול לשלוט עליה, ואתה יכול להפעיל אותה ולעשות כרצונך, עכשיו הגיע הזמן שהקדוש ברוך הוא מגלה שיש מלך על כל המערכת הזאת. מה? יש אתה שואל לפי שיטתם ודעתם. יש כמה דעות בדבר. יש כמה דעות בדבר. בבבל נמרוד, גם נמרוד אחז בכל זה. ודרך אגב, למעשה יש בזה כוחות מאוד מאוד גדולים. מי שיודע את זה. לכן חז"ל הסתירו את זה, ביטלו את היצרה של עבודה זרה כדי להקל עלינו. יש בזה כוחות מאוד גדולים. כתוב שמי שיודע את זה הוא גם שולט על מלאכים ועל שין דלדים. זה כתוב בתורה למעשה, בפרשת וירא. ויעשו חן החרטומים בלתיהם, ויעשו חן החרטומים בלהתם. והמדרש אומר, בלתיהם זה מעשה שין דלד, מלשון בלט, שהם באים בשקט, בלהתם זה לשון להט, מלאכי אש. אז זה כתוב מדרש רבה. אז הם שלטו. עכשיו, כשנוגעים בשאלה מי עשה את כל זה, השורש של הדבר, זה נמשך מנמרוד, עוד קודם לכן, אבל נמרוד היה תחנת דרך מאוד גדולה בדבר הזה, והטענה היא למעשה, הטענה היא שיש בורא לעולם. הוא ברא את כל המערכת הזאת. אבל עזב השם את הארץ. זאת אומרת, אין לו עניין להתעסק עם זה. מה יש לו עניין להתעסק איתנו, בני אדם? תראה איזה שטוטניקים אנחנו. זה הוויכוח בין אברהם לנמרוד.
שנמרוד אומר לאברהם, אבינו, מה יש לבורא עולם להתעסק עם השטות הזאת? ואברהם אבינו, ראש המאמינים, הוא למעשה גילה מה הוא חידש באותו הדור, שהקדוש ברוך הוא לא רק בורא עולם, אלא גם מלך על העולם. כל החידוש זה המלכות של השם. המלך מה? השגחה פרטית, וזה צד אחד, צד אחד מאוד יסודי, זה כמובן השגחה פרטית, אבל מלך מתקן חוקים במדינה שלו, וכך בורא עולם תיקן חוקים בממלכה שלו. זאת אומרת, הוא רוצה מאיתנו משהו, וזה תיקון המידות, התרחקות מתאוות של העולם הזה, מהשקר, מהרע. הוויכוח בין אברהם לנמרוד זה היה בנקודה הזאת. של נמרוד אומר לקדוש ברוך הוא, עזב השם את הארץ, יש לו את הכוכבים, את הכל, וגם גם רואים שכל העניין של מגדל בבל, יש מדרש שלמה הם בעצם עשו את מגדל בבל, אחת הסיבות למה עשו את מגדל בבל, היה להם חוכמה עצומה בזה. בפשט זה להילחם, אבל הם לא היו כאלה טיפשים לעכשיו שהם יכולים להילחם בבורא עולם. הם אמרו, היה להם מסורת, אמונה כזאת, שאחת לכמה מאות שנים, הקדוש ברוך הוא מסתכל מה קורה פה, ואולי זה לא יצא חל בינה, ועשה עוד פעם מבול. זה היה הרי 250 שנה אחרי המבול, המגדל בבל. אמרו, אולי יעשה עוד פעם מבול. אז כתוב, דבר פילי, הם כתבו שהם עשו את המגדל במטרה לצאת מכוח המשיכה של כדור הארץ, על ידי עלייה בתוך המגדל, והם ידעו שברגע שהם יצאו מכוח המשיכה של כדור הארץ, בקל הם יגיעו לירח. ואם יהיה מבול פה, אז הם יעברו לירח. זה אחד הדעות. רב חיים קדוש כותב ש... זה את הבקעה. מה? כן, כן. זה מעניין, שרב חיים קדוש זה צדיק לברכה, אומר שזו הייתה המטרה שלהם. מישהו שאל אותו. אז למעשה היסוד של הכל, היסוד של הכל זה יש בורא לעולם, אבל מצד הכפירה, אבל הוא לא מולך על העולם, הוא לא מתייחס לעולם, זה לא מעניין אותו. תראה איזה שטויות, זה רב עם זה בגלל שהוא לא חייך אליו. מה, בורא עולם זה, יש לו עולמות של מלאכים, עולמות רוחניים, מה הוא צריך את השטויות האלה? זה טענה אחת. טענה נוספת, וזה כבר באמת יותר נמוכה וגם מטופשת, זה טבע. המפץ הגדול. באמת מי שמתבונן, זה מירידת הדורות עכשיו הגיעו לדבר הזה. כי זה טענה יותר שטותית, הדבר הזה. אבל בעיקר זה שתי הבחינות האלה. או עזב השם את הארץ, או המפץ הגדול. זה באמת שטויות. כי בכלל יש לזה הרבה חוסר מחשבה בדבר הזה. אז למעשה הם, היה להם עבודה זרה בעניין של התלה, וכתוב שזה המשיך להם השפעות מאוד מאוד גדולות, ויש לשון במדרש שהיה להם איזה צורה של עבודה זרה, והיו ממשיכים עינוגים, ככה לשון במדרש, עינוגים מאוד גדולים בידיעת כוחות התלה. זה למעשה מהדורה מודרנית של הדבר הזה, איזה מסיבת טבע עם כמה עשבים כדי להגיע לעינוגים. אבל אצל המצרים זה היה הרבה יותר מתוחכם הדבר הזה. רבנו ארי כותב שהכל זה היה כי הם רצו להמשיך עינוגים, את העינוגים. הם ראו בחוש שהם מקבלים כוח והשפעות מהתלה. בא משה רבנו ואמר, אני לא אומר לך שאין כזה דבר. יש כזה דבר, אבל עכשיו אני אומר לך, יש מלך, וזה הוויכוח. אחד הדברים שעם ישראל למעשה נולד ונוצרנו בתוך המציאות הזאת. למעשה ההולדה של עם ישראל בעולם זה היה במצרים. לכן התרבות המצרית הייתה ספוגה בתוכנו מאוד מאוד. זה מה שחז"ל אומרים, מם תת שרי תומה. גם עם ישראל ראה את הפעולה הזאת. את כל המציאות הזאת, והיא פועלת בנפש האדם מאוד, במקום מאוד מאוד עמוק הדבר הזה. ואז עם ישראל היה צריך בעשר המכות, כמו שהזוהר אומר, נגוף למצרים ורפו לישראל. כל מכה זה היה בעצם כדי להתנתק מהתרבות הזאת, מההתקשרות העמוקה שהיה לנשמות ישראל עם המקום הזה.
ועל לפני יציאת מצרים היו צריכים להיכנס לניסיון מאוד מאוד גדול, שזה לקשור את הטלה לקרי המיטה מיוד בניסן, 10 ימים, 4 ימים לפני יציאת מצרים, כשכמו שכתוב שמצרים רצו לה, זה היה הכאב הכי גדול של המצרים, שהם שאלו את עם ישראל, למה אתם עושים את זה? כדי לשחוט אותו. בשבילהם אין כפירה יותר גדולה מזה. לשחוט את הטלה זה היה בשבילהם, זה חורבן העולם למצרים. הניסיון של עם ישראל היה לא לפחד מהמצרים, וזה היה ניסיון לא פשוט. זה לא היה דבר פשוט. זה כמו שעכשיו להיכנס לעזה עם הופעה יהודית לגמרי, זה ניסיון יותר קל ממה שעל עם ישראל בזה. זה היה פחד, היו צריכים להתמודד, אבל היו חייבים לעבור את הבירור הזה כדי שיוכלו לקבל את האור של יציאת מצרים. זה היה אחד השלבים האחרונים לפני יציאת מצרים. ואז כל העניין זה היה דייקה להביא קורבן לשם את העבודה זרה שלהם. מה זה העניין של להביא קורבן לשם? זה בעצם לבטל את הפירוד. אתם טוענים שאתם שולטים על המערכות ואתם משפיעים והכל הכל הכל טוב ויפה, ואנחנו את כל ההשקפה הזאת, את כל העולם הזה, את כל התרבות הזאת, אנחנו מעלים בעצם ריח ניחוח לשם. די קל לעלות את זה. לכן כתוב שבקורבן פסח, בשעת אכילת קורבן פסח, היו מרגישים מצד הערה מצד האור הגנוז, מהסעודה שתהיה לעתיד לבוא. לכן זה גם קורבן בנימטריה זה משיח. קורבן יפה. גם קורבן זה לשון קרבה, התקרבות. האפיקומן, בסדר ההגדה אנחנו קוראים, האפיקומן זה כנגד אכילת הפסח. איך קוראים לזה כשאומרים את הסימנים של ההגדה? קדש ורחץ, צפון. צפון. הצפון, למה קוראים לזה צפון? וגם זה הסיבה גם שמסתירים את זה, חוץ מלהשיג את הילדים. צפון זה האור הגנוז, שהיה מתגלה בשעת אכילת הקורבן פסח, הערה מצד האור הגנוז. הקורבן פסח זה היה דבר מאוד מאוד לא פשוט. עם ישראל היה בליל הסדר, שהיה בית המקדש במקום אחר לגמרי, במקום רוחני מאוד מאוד גבוה. אנחנו מרגישים ניצוצות מהמקום הזה. עכשיו, אז הקורבן פסח היה בעצם כל זה כדי לבטל את השורש של הכפירה, השורש של העבודה הזרה של המצרים. זה צד אחד בפשטות. וכל חודש, כל חודש יש לו את המזל שלו, ולכן גם יש לו את סדר ההשפעות שלו. וכמו שאמרנו, שזה כתוב בהרבה מקומות בחז"ל, שהשורש של כל העבודה זרה וכל ידיעת החוכמה הזאת, זה היה המזל תלה. לכאורה פה, יש פה איזו שאלה, פה מתעוררת איזו שאלה. במזלות, מה יש מיד אחרי זה? החודש של אייר, המזל של חודש אייר זה שור, ושל חודש אב זה אריה, ויש עקרב ויש קשת. אם אנחנו מתבוננים במזלות, למעשה החיה שמרמזת על זה, זה בעצם החיה הכי חלשה. הכי חלשה וחסרת עונים בכל הזה. אתה אומר שזה שורש ההשפעות, זה שורש המציאות, זה דווקא העניין של מזל תלה. רואה, מה אנחנו היינו אומרים? כך אריה, או שור. דווקא אתה לוקח את החיה שהיא הכי חסרת עונים, הכי חסרת עונים, ואותה אתה אומר שהיא שורש של כל ההשפעות, של כל המזלות. עכשיו צריך לדעת, אמנם, כשנסתכל בשמיים אנחנו לא נראה תלה, זה צריך הרבה כוח דמיון לעשות צירוף בקבוצת הכוכבים של תלה, לעשות צירוף ולראות תלה, צריך הרבה כוח של דמיון. אז לכאורה, בסדר, אז היינו יכולים לבנות צורה אחרת. האם הצורות שקבעו תלה, שור, תאומי וכן הלאה, האם זה הסכמה מקרית, אקראית, או שיש בזה... נעשה בספר היצירה, השמות של המזלות כבר מובא בספר היצירה. השמות זה לא בגלל הדמיון שאנחנו מדמיינים צורה של תלה. השמות באים לרמז על כל ההשפעות והפעולות הרוחניות שיש במזל הזה, זה שמות המזלות. אז מאוד יותר מחדד את השאלה, מדוע ראש ושורש של כל ההשפעות זה בעצם החיה הכי עדינה. ושימו לב,
זה גם לא כבש. קורבן פתח זה תלה, זה לא כבש. אף על פי שכתוב בזוהר הקדוש שבאמת המזל הוא תלה, ואצל המצרים ידעו היו עובדים אצל הן בתלה והן בכבש, אבל הקורבן הוא קורבן תלה עד גיל שנה. אחרי שנה כבר אי אפשר להביא קורבן פסח. אז השאלה, מדוע בעצם, מה הסיבה שבעצם החיה הכי חסרת אונים היא שורש לכל ההשפעות, ומיד אחרי זה מיד מגיע מזל שור. חודש אייר זה מיד מגיע שור, ושור זה במעשה מרכבה שראה יחזקאל הנביא, זה השמאל שבמרכבה, זה הגבורות. אז אדרבה, היה ראוי שהשור יהיה שורש ההשפעות, לא התלה. אבל למעשה עומק התשובה זה ממה שדיברנו קודם לכן, ומה שדיברנו קודם, כל הסוד של החלל הפנוי. התחלת כל הבריאה, מאיפה היא מתחילה בעצם? התחלת כל הבריאה מהצמצום של החלל הפנוי, ומציאות שאנחנו חסרי אונים בעולם הזה, ואנחנו חייבים לפנות לאיזשהו מקום כדי לקבל חיות. ואז במזל תלה נרמז הנקודה הראשונה של כל הבריאה. זאת אומרת, התלה הוא חסר אונים, ואז התלה חייב שידאגו לו. כך גם אנחנו חייבים לקבל, אנחנו חסרי אונים, חסרי אונים מצד עצמנו. אנחנו חייבים לפנות לאיזשהו מקום שייתן לנו חיות, ייתן לנו שמחה, ייתן לנו עושר. התלה מרמז על הנקודה הראשונה של הבריאה, לכן הוא שורש כל המזלות. לפי איך שאדם זוכה לתקן את בחינת התלה, שזה כל הבירוש של ישראל במצרים, לפי איך שהוא זוכה לתקן את זה, משם האדם מקבל, בעצם מקבל את החיות. תלה בגימטריה, כמה זה יצא בגימטריה תלה? 44. 44. 44. 44. תל והי. תכף נראה שיש העניין של התל והי, זה מאוד משמעותי. זה 44. מה זה, איזה מילה יש לנו? דם. דם. זה כשאדם לא זוכה לתקן, להעלות את התלה, לא זוכה להעלות את התלה לשורש האמיתי, שזה לקבל את מלכות השם, אז הוא נשאר בבחינת דם, בבחינת דמים. זה עיקר האחיזה של היצרה, זה בדמים שבחלל השמאלי, זה כל התאוות של העולם הזה, הרצונות של העולם הזה. מה עבודתנו בעצם? להמשיך למציאות החוסר אונים, את מה להמשיך? את האמונה, להמשיך את האור של השם, את האלוקות. ואז אנחנו מוסיפים לתלה א', ואז מה נעשה? אדם. וזה כל, לכן כל העבודה שלנו זה בעצם זה להעלות את התלה, כי יש לנו תלה בתוכנו, יש לנו דמים אחורים בתוכנו, להעלות אותם בעצם למלכות השם. לכן כתוב בספר יחזקאל בפרק למד אלן, ואתם צוני צון מריתי אדם אתם. ככה כתוב. כל העבודה שלנו זה לעלות מצון מראיתי אל אדם. ומובא בספרים הקדושים, איך הוא אומר אדם אתם? כן. אז למה לא בני אדם אתם? למה אדם אחד אתם? לא הבנתי. אדם זה שם כולל לכל העם ישראל. כן, תחזור על זה עוד פעם. ואתן, ואתם צוני צון מראיתי אדם אתם. אדם אתם. כן. למה הוא אומר אדם אתם ולא אדם אתה? הוא פונה לכל עם ישראל, לכל נשמות ישראל. זה לכל נשמות. זה תשובה אחת. תשובה נוספת, אדם זה אמת. אתם זה אמת. אבל כל העבודה שלנו זה בעצם לעלות מהתלה שבקליפה אל התלה שבקדושה. זה עיקר בעצם עבודתנו בעולם הזה, זה על ידי האלף. תשימו לב שרבנו אומר בתורה וב, עיקר התשובה, ישמע בזיונו אדום וישתוק, וזה אחורי שם אקיה. יש כזה מושג שנקרא אחורי שם אקיה. מה הגימטריה של אחורי שם אקיה? מה? דם. אז רבנו אומר, ולכן כשאדם נמצא בהנהגה הזאת, יבוא עליו בזיונות ושפיכות דמים, ועיקר התשובה, ישמע בזיונו אדום וישתוק, שאדם שותק מתוך שתיקה של אמונה, שהכל מת השם לטובתנו, אז רבנו אומר שם את הלשון, ונעשה להיות אדם היושב על הכיסא. כי זה כל התיקון שלנו, זה העניין של התלה להפוך אותו לאדם. ראיתי עכשיו, מובא, זה ספר שנקרא בין פסח לעצרת, אז הוא כותב שמה,
שכל הבירור של העולם זה נעשה בזמן חטא אדם הראשון, ואחר כך בקל שנים שהוא עשה תשובה ובאו רוחות והוציאו לנו טיפות לבטלה. אז הוא אומר שהתפזרו ניצוצות רבים מאוד בכל העולם, שזה העבודה שלנו להעלות אותם. הניצוצות זה רוחניות אלוקות שבהסתרה, ואנחנו צריכים לקבל את המלכות של השם. אז הוא אומר שעיקר הנפילה של הניצוצות, איפה זה היה? הוא אומר לכבשים. זה עיקר הנפילה של הנפילה שלהם. לכן עם ישראל כשהתחיל התיקון, כי מי התחיל לתקן את נשמות ישראל למעשה? האבות, אברהם יצחק ויעקב. אז לכן מה שיעקב עשה בבירור בין צון לבן לצון יעקב, הוא בירר בעצם את כל נשמות ישראל שהיו בכבשים, כי נשמות ישראל, הגלגול הראשון שלהם בזמן התיקון, זה היה להיות כבשים אצל יעקב אבינו, ולאחר מכן לבוא בתור אדם במצרים. כי כל העבודה שלנו זה בעצם מהתלה שבקליבה לתלה שבקדושה. שבהלכה למעשה, המשמעות של זה, לחשוף אל השם, ולא לחשוף לעולם הזה. וזה מאוד מעניין שרבנו ארי כותב בשאר הכוונות, שלוש פעמים בתפילת 18 כוונה. לכוון שלוש פעמים בתפילה 18, זה שם מה, שאתם יודעים מה זה שם מה, זה שם הוויה במילוי אלפין. שאנחנו כותבים יוד וו דלד, היי א', וו א' וו, היי א', זה נקרא שם הוויה. אז בשלוש מקומות בתפילה 18, אז רבנו הרי אומר לכוון שהשלוש אותיות הראשונות, יוד, A ו-W הראשונות, במילוי אלפין, להאיר אותם אל ההיא האחרונה. וזה תיקון הדעת. בכונן הדעת, עיקר הכוונה זה בכונן הדעת, זה לכוון את הדבר הזה. מקום נוסף לכוון את זה, אתם יודעים איפה זה? במוריד הטל. מכוונים גם כן את זה. שימו לב, מה זה הטל? תלה. זה העניין שאנחנו מבקשים שהטל זה מרמז על ההשפעה שיורדת, ויש שם את הכוונה, י-W-D-A-א, וו א' וו, להעיר לאי א' האחרונה, זה גם בכונן הדעת, גם במוריד הטל. כשאנחנו בכונן הדעת, שם זה עיקר הכוונה, זה לבקש דעת אמיתית, של לרצות את השם ולא לרצות דבר אחר. במוריד הטל, זה בעצם אנחנו מכוונים פה על השפע שיורד, שהשפע שירד אלינו גם יצטייר בטל תחייה, ולא טל, לא בהשפעות אחרות. עוד נקודה בדבר הזה, בהתבוננות הזאת, ודאי שיש עבודה מאוד מאוד קשה בבירור התלה, כי בפרט בדור שלנו, כי הדמים של העבודה הזרה, היום זה בתאוות, כל הדמיונות שיש בעולם, הם מאוד, מאוד מאוד עוצמתיים. לכן, מהי עבודת התלה? מה העיקר עבודת התלה? ישמע בזנוע דו ואשתו. זה העניין של השתיקה. זה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה. כשאדם מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה, מה הוא עושה בעצם? הוא בעצם מנסר את החלק הרע. את החלק הרע מתוך הנפש שלו הוא מנסר את זה ודוחה את זה. ולאט לאט הוא נשאר באמת רק עם התלה דקדושה. לכן מיד אחרי התלה, מה מגיע במזלות? השור. השור זה הגבורות. כפי איך שאדם מזכך את התלה, כך הוא זוכה לשור שבקדושה. זאת אומרת, כשאדם זוכה ללכת בדרך של האמת ולקבל את כל ההנהגה של השם באהבה, בשמחה, אז הוא זוכה לזכך, ואז הגבורות שהוא יקבל יהיו גבורות שבקדושה. אבל אם אדם נשאר בדמים של התלה דקליפה, שמגיע השור, זמן של השפעת השור, איזה שור הוא מקבל? שור שבקליפה. שור שבקליפה זה עשיו, על חרבך תחיה. זה הכעסים והקפדות וכל המלחמות שמתעורר באדם כנגד האחרים, שהוא לא מוכן למחול. זה בעצם פגם השור. מה זה השור שבקדושה? השור שבקדושה זהו הגיבור הכובש את יצרו. לוקחים את כל הכוחות האלה בעצם למלחמה כנגד העץ הרע, לא לבחינות אחרות. זה נעשה, הבירור הזה בין התלה לבין השור, זה כמעט כל עבודתנו בעולם הזה, בבחינה הזאת. לכן עכשיו זה ימים של חיבור התלה והשור. כי בראש חודש, יום ראשון, מתחיל השור. אבל עד אז זה סוף התלה. עכשיו אנחנו, איפה אנחנו נמצאים בתלה? אתם יודעים איפה אנחנו נמצאים בתלה? סוף התלה. מה זה סוף התלה? זנב. הזנב שלו. עכשיו אנחנו בזנב של התלה. עלייה. מה? עלייה זה נקרא.
כן. אז אנחנו נמצאים שם, אני נמצאים שם בסוף, בזנב של הטלה. הבירור הזה, זה כמעט כל הבריאה עומדת על הנקודה הזאת, וזה מאוד מעניין לראות את זה, את העניין הזה, לראות באיזשהו היבט נוסף את הנקודה הזאת. הגמרא במסכת ברכות אומרת שבשעה שהקדוש ברוך הוא גזר להביא לעולם את המבול, מה הוא עשה? לקח שני כוכבים מקבוצת כוכבים שנקראת קימה, ולקח את שתי הכוכבים האלה. צריך לדעת, כל כוכב יש לו מקום מאוד מדויק, זה עושה את האיזון בבריאה. ברגע שלקח את שתי הכוכבים, בא מבול לעולם. אחרי שהקדוש ברוך הוא רצה לבטל את המבול, מה הוא עשה? לקח שתי כוכבים מקבוצה שנקראת אייש, ושם אותם בקימה. עכשיו אייש רודפת אחרי קימה שתחזיר לה את שתי הכוכבים. וכל זה כתוב בגמרא במסכת ברכות. אז הקדוש ברוך הוא מבטיח לקבוצת אייש, לכוכבי אייש, של עתיד לבוא יחזיר לה את הכוכבים. זה מבול? מה? אז צריך להיות עוד מבול. לא, נהפוך הוא. זה יתקן את הבריאה, יתקן את העולם. המבול היה כי היה חסר, הוא לקח שתי כוכבים מקימה. וכשהוא רצה להפסיק את המבול, הוא לקח שתי כוכבים מאייש, ושם אותם, השלים את החיסרון בקימה, עכשיו לאייש חזר. והאייש מחזרת אחרי קימה שתחזיר לה את הכוכבים. היא הולכת אחריה. היא הולכת אחריה שתחזיר לה את הכוכבים. זה מאוד מעניין. יש שאלה שכבר חזל, ראשונים, אחרונים, שואלים את השאלה, איפה נמצא קימה ואייש? איפה קבוצת הכוכבים הזאת נמצאת? אני אסתם בטלה ושור. אז כך, קימה זה בטלה, לפי רוב המפרשים זה בטלה. אייש, הגמרא אומרת, הגמרא במסכת ברכות אומרת, יש אומרים בזנב של הטלה, ויש אומרים בראש של השור. זאת אומרת שזה גם המרחק לא גדול, זה, כי הראש של השור הוא מיד אחרי הזנב של הטלה. אבל יש שתי דעות. במפרשים מביאים הרבה ראיות שזה בזנב של הטלה. האייש, ולמעשה כל החסרון בבריאה זה בגלל שתי הכוכבים עכשיו שחסרים באייש. זה יצר הרבה דברים, החסרונות האלה. לדוגמה, כדור הארץ קיבל זווית בגלל שתי הכוכבים האלה. קיבל זווית של 23.5 מעלות. הזווית הזאת, אם זה השמש וזה כדור הארץ, זה היה לפני המבול, שניהם היו באותו זווית. אחרי המבול, בגלל הכוכבים, זה קיבל זווית כזאת. למעשה כל העונות, כל התקופות, כל המציאות שלנו, זה בגלל ההטייה הזאת. מי שסובל מקור בחורף, שידע שזה הכל זה בגלל הזווית הזאת. זה עשה לנו הרבה בעיות. מה? המדרש אומר, ככה המדרש רבו אומר, שלפני המבול, כל הזמן זה היה כמו בין פסח לעצרת. מזג אוויר הכי נעים שיש בשנה. אביב, ככה זה מדרש רבה. מה? לא, חיפשתי מקור לזה, לא מצאתי. לא יודע. אני אומר, חיפשתי מישהו שיתייחס לשאלה הזאת. לא מצאתי. עתיד הקדוש ברוך הוא להחזיר אותם. מה? עתיד הקדוש ברוך הוא להחזיר אותם. אז בין אייש לבין טלה, שימו לב, שזה כל הבירור, עכשיו, מה היה בעצם? למה נגזרה גזרת המבול? כי הם הגבירו את הטלה דקליפה מאוד מאוד, הדורות. היה להם כזאת הרווחה, כזאת הרחבה, שבמקום לקחת את זה לעבודת השם, לקחו את זה מאוד לצד הקליפה. לכן אנחנו רואים השגחה פרטית שהעונש בא דווקא דייקה מצד המזל הזה, מצד מזל טלה. עוד נקודה אחת בזה, זה יש דבר... אחרי זה תגיד אם יש קשר בין השתי גדיים האלה שאחד מוציאים אותו לעזאזל ואחד לדושה. ודאי שכן. יש קשר. ודאי. כי אם אנחנו מוציאים אחד לתומה, אם מוציאים אחד לתומה, סימן שיש כוחות שם. חכה עוד קצת. עוד קצת רגע. יש עוד נקודה מאוד מאוד עמוקה בדבר הזה. קצת ניגע קצת בפנימיות. רבנו ארי כותב שיש בעולם האצילות, יש מקום של שפע מאוד מאוד גבוה שנקרא שין עין נאורין. מה שקודם הזכרנו את זה, שהיה משעשע עם המאוד.
ורבנו ארי אומר, הרי כל מה ש, כל ההשפעות האלה ש, שגילו ב, בתורת הסוד, הן בעצם השפעות שמגיעות אלינו. ואנחנו על ידי, אם, כשאנחנו זוכים, אז אנחנו מתקנים שהכל יגיע בצורה נקייה. אז אומר רבנו ארי, שהשין עין נאורים, הם מאירים במקום, שורשם זה במקום מאוד גבוה בעולם האצילות, ואז הם יורדים להעיר במקום שנקרא היכל העוד שבעולם הבריאה. ככה זה נקרא, אנחנו לא מבינים הרבה בזה, אבל ככה זה מאיר שם. ואומר רבנו ארי, מכיוון שהם כבר ירדו לעולם הבריאה, בעולם הבריאה כבר יש עבודה של היצר הרע. ואז יש כוח תומה שנקרא אש. שימו לב, היפוך האותיות שין עין, אש, והוא יונק את השפע משם, ועל כן, ככה אומר רבנו ארי הקדוש, ועל כן יניקת כוכב אש, זה משם, מהמקום הזה. מהבחינה הזאת. זאת אומרת שבעצם בדרך של כל הירידה ושל ההשתלשלות וכל העניין של כוכב עין וכל העניין הזה, זה בעצם נמשך משין עין נאורים עליונים, מהים משעשע עמה מאוד עד לחלות של הבריאה, וכוכב עין שגורם בעצם להרבה דברים, החסרונות שיש שם גורמים להרבה דברים, הם זה. כל זה, שימו לב, מה זה בעצם, איפה עין נמצא? במזל תלה, זה כל העניין של אייס וקימה, וזה כל העיניקה של גלות מצרים, וכל העיניקה של פרעה הייתה מהמקום הזה. מה זה אומר לנו בעצם הלכה למעשה? אנחנו צריכים לתקן את הסדר הזה, את הירידה הזאת שלא יהיה להם יניקה. מאיפה יש להם זה? מה אנחנו יכולים לעשות כדי למנוע את היניקה של ה... של של הקליפה, שנקראת קליפת האש? מה אנחנו יכולים לעשות? אז רבנו ארי אומר שמי השין עין נאורים עליונים, זה מגיע עד היכל הוד דבריאה. ואז אנחנו צריכים לתקן שבהיכל הוד דבריאה לא יהיה להם יניקה. איך מתקנים את היכל הוד דבריאה? איך מתקנים? טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. ככל שאדם, היניקה שהם מקבלים זה שאדם מתמרמר על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. למה אתה עושה לי לא טוב? למה אתה... ככל שאדם מתבונן לראות שכל ההנהגה זה רק לטובתנו, וגם אם לא נעים, אז זה לטובתנו, אז יש טובה גנוזה, זה טובתנו הנצחית, יש בזה. ככל שאדם זוכה להתחבר עם הנקודה של טוב להודות לשם, הוא מתקן את היכל הוד דבריאה. הוא מונע את היניקה של הקליפה משם, ובעצם זה תיקון כל הבריאה. לכן השורש של הכל, השורש של הכל, של תיקון מזל תלה, ולהעלות את זה, זה לא... לא לא שבכלל לא, כי לא נגיד דברים יותר מדי גבוהים, אבל להשתדל לא להקפיד על הקדוש ברוך הוא בעוד. קצת, אבל נפחית את ההקפדה שיש לנו על הקדוש ברוך הוא. כי בפשטות, מה, אולי יכול לסדר שיהיה תנאים קצת יותר נוחים. מה, אני לא ביקשתי שהוא יהפוך את העולמות. אבא אומר, כל חודש, יש לו ברור השם, 6 ילדים, כל חודש, עוד 2,000 שקל, יש לי שוב הדעת, הרבה יותר גדול. מה הבעיה? מה ביקשתי? אני מבקש עכשיו זה, לשנות פה את סדר הכוכבים? לא, אני מבקש בסך הכל עוד 2,000 שקל לחודש. שהאישה תהיה קצת יותר רגועה, שהילדים ילמדו קצת יותר טוב בתלמודי תורה. מה אבי? אני לא מבקש פה להפוך את העולמות. כל העבודה שלנו זה לראות את הטוב, את החסדים של הקדוש ברוך הוא בכל ההנהגה, וזה למעשה מה שמונע, זה מה שמונע למעשה האחיזה של קליפת אש בהיכל הוד שבעולם הבריאה. כי זה השורש של הכל, זה בעצם לראות את הטוב של הקדוש ברוך הוא, להתחבר עם זה ולהאיר את זה בתוכנו, עד זה טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. מתי התיקון של ההוד הוא שלם? אתם יודעים מתי זה? שאנחנו זוכים לזמר לשמחה העליון, שזה מגיע לניגון, לשירה, לכבוד השם, אז זה סימן שזה מאיר, זה מאיר בתוכנו, הנקודה הזאת. זה בקשר לעניין של התלה. עכשיו, מה שאתה שאלת, כל סדר הקורבנות זה הכל לתיקונים רוחניים, ובאמת פה בנקודה הזאת, מה שהזכרת, זה לכאורה, שאלת אם זה קשור, נכון? אז קודם כל תשים לב. לא, אני רואה את הקשר של זה. כן, אבל אני רוצה, רגע,
שנייה. תשים לב, על מה אנחנו דיברנו? על איזה מזל דיברנו? תלם. ומה אתה שאלת? על גדי. גדי, ומה זה גדי? גדי עזים. גדי עזים. לכאורה זה לא אותו מזל. כן, בגלל זה שאלתי. אז עכשיו זה... תלם איזה שניהם, גם איזה שניהם. שה. שה, שה נקרא שם. תלה זה כבש וגדי זה עיזים. שה זה יכול להיות על שם. אבל באמת יש פה שאלה. עוררת את השאלה באמת. הרי כל מה שדיברנו, שכל העניין של קורבן פסח זה תיקון העבודה הזרה של המצרים, נכון? והעבודה שלהם זה היה במפורש בהרבה מקומות, זה התלה, נכון? לכאורה יש מקום לשאול למה התורה אמרה להביא לקורבן פסח או תלה או גדיזם. זה אפשר להביא, באמת, לקורבן פסח אפשר להביא גם את זה וגם את זה. לכן אנחנו רואים שיש קשר באמת מאוד עמוק בין העניין של התלה לבין העניין של הגדי. יש בזה קשר מאוד, מאוד עמוק. רק ניגע בזה קצת בנקודה הזאת. ואז גם נבין את העניין של הסיר עיזים. ונשים לב שהסיר עיזים או הגדי, הוא חוזר בהרבה מקומות בתורה. זה גם מה שהתחייב יצחק בכתובה לרבקה, כל יום להביא לה שתי גדי עיזים. יהודה, בהולדת המשיח בעצם, אז הוא אמר לתמר, גדי השלח מן הצון. אז כל זה, בגדי השלח, פעם דיברנו על זה, זה גימטרי המשיח. אז כל זה והסירי עיזים של יום הכיפורים, זה מרמז שיש פה באמת תיקון מאוד גדול שקשור לגדי ולתלה. קצת ניגע בזה רק ככה מלמעלה. העניין של התלה זה השורש של הכל. כמו שאמרנו, בעיקר עבודת התלה זה לקבל את המלכות של השם. והשלמות של קבלת מלכות השם זה טוב להודות לשם. זאת אומרת, גם אם אדם הוא מאמין ועובד את השם, כן? אבל ברגע שיש, כל עוד יש לנו עדיין כעס, התמרמרות, וכולנו נמצאים בזה, זה בסדר, זה לא, זה עבודה שלנו, זה עדיין, זה בעצם חסר לנו בשלמות האמונה. עדיין אנחנו לא, זה, עדיין חסר לנו בלב, בעצם בנקודת האמונה. כל הקפדה, כל כעס, או כל עצבות, זאת אומרת שאנחנו לא, חסר לנו באמונה. התיקון הזה, זה נקרא תיקון התלה. תיקון התלה, איש וכן הלאה, שנראינו. משם יש קומה שלמה שמשתלשלת, עד שהיא משתלשלת בעצם לתאוות העולם הזה, ובפרט התאווה הידועה. זה משתלשל כל זה, והכוח של התאוות הגשמיות, איך הוא נקרא? סעירים רגדו שמה. רגדו שמה, מה זה? סעירים? מה שכתוב, הסעירים שכתוב שמה, זה הולך על השין דלדים. זה, כי כל כוח התאוות שורשם בדבר הזה, והם נקראים סעירים. למה הם נקראים סעירים? כי כתוב, יש בכמה מקומות חז"ל אומרים שיש להם דמוי עז. יש להם איזה קשר לדמות העז, באיזשהו בחינה. לא איזה. למשל, העובדים של העובדים של השינדלדים, העבודה זרה שלהם היה סיר עיזים, לא גדי. זה שתי בחינות, אבל הן מאוד קשורות. זאת. כשאנחנו מתקנים את התלה, ועיקר תיקון התלה זה בעצם קבלת המלכות של השם, לדעת שרק הוא מחיה אותנו, ולהעיר את זה בתוכנו עד הטוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. כשאנחנו מתקנים את זה, ממילא גם מתוקן כל הקומה. אבל כשלא מתקנים את זה, אז הפגם משתלשל, כי כל דבר יורד ופועל, ואז הוא מגיע עד לנקודה של הסעיר עיזים. וזה עומק תאוות העולם הזה. תשימו לב שהתלה... וקורבן פסח זה היה או סעיר עיזים או... כן, כן, כי בעצם זה או שמתקנים את זה מהצד הזה או שמתקנים מהצד הזה. זאת אומרת, שתי אפשרויות של עבודה ושל תיקון. לכן, שתי הבחינות האלה מאוד קשורות זו עם זו. העניין של יום הכיפורים, לכן הוא קשור, ששם יום הכיפורים בא לתקן כבר את הירידה לדמים אחורים, שזה תאוות העולם הזה וכן הלאה, תרומת העולם הזה, ואז כשזוכים לעשות תשובה, אז לוקחים את הדמים האלה, גם את הדמים של הסיריזים, גם את הדמים של התאוות, לוקחים אותם והם נכנסים למקום הכי גבוה. אין שום דם שנזרק, רק פר והסיר של יום הכיפורים נזרקים בקודש הקודשים.
זה, את הדמים של הסיר עיזים זורקים בקודש הקודשים. ואילו הסעיר השני, זה קורבן לסטרח, לעזאזל. זאת אומרת שהם היו מחכים לו, כל השנה הם היו מחכים לזה. זה לא היה, היה להם חיות עצומה מזה, מהקורבן הזה. אז זה מה שאומרים, מים אחרונים חובה. זה הבחינה שנותנים להם כדי חיותם. אבל נשים לב שהבירור של העז, שנלמד מתוך הקורבן של יום כיפורים, זה ברגע שזוכרים לברר את כל הדמים לטובה, ועץ הדעת טוב מאוד, אז כל הדמים, כל הזדונות מתהפכים להיות זכויות, והם הדמים היחידים של יום הכיפורים שנכנסים לקודש הקודשים. שום קורבן לא נכנס לקודש הקודשים, רק פר וסיר של יום הכיפורים. ואילו, כשלא מצליחים לברר את זה, אז זה נדחה לגמרי. זאת אומרת, פה אין ממוצע. בבירור של הדמים האחורים אין ממוצע. או שמעלים את הכל השם לקודש הקודשים, או שנדחים. זה למעשה גם מה שאנחנו רואים היום בדור שלנו, כשזוכים, איך מכניסים את הדמים? איך מעלים בעצם את הדמים לקודש הקודשים? יש דמים אחורים. שמחה וריקודים. כן, נכון, שמחה וריקודים, אבל ההתחלה זה העניין של הצעקה והתפילה. לבקש הרבה מהשם רחמים וסייעתא דשמיא, שהדמים לא ילכו לצד השני. לכן לפני הגאולה ממש רואים את הבירור הזה, אתה רואה, זה מה שהגמרא אומרת, אין משיח בן דוד בא אלא בדור שכולו זכאי או כולו חייב, הכוונה שכל אחד בדור יהיה כולו זכאי או כולו חייב. זה הבירור, או שמי שזוכה להתקרב לצדיקים אמיתיים ולצעוק ולדעת את האמת, אז הוא זוכה להעלות את הדמים עד לקודש הקודשים, הכי גבוה. אבל מי שלא זוכה, אז אנחנו רואים קיצוניות מאוד גדולה בתאוות העולם הזה. כי זה הבירור. עכשיו, קורבן פסח. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.